איך סופי של לפני שנה נגיד, או שנה וחצי, כשהתחלת, איך היא שונה מסופי של היום? דיור, מיו מיו, ולנטינו ושנל, זו רק חלק מרשימת מותגי האופנה בהן השתתפה סופי מצ'טלר והיא רק בת 16. אני צברתי ביטחון, כאילו, אם הייתי הכי בישנית בעולם ולא הייתי מוציאה כאילו מילה מהפה, אז עכשיו אני כל כך מדברת, פונה לאנשים ומדברת וזה מאוד כאילו, מאוד שונה. הרבה פעמים מקשרים את הסיפור שלך לסיפור סינדרלה. אתה יודע, סינדרלה החליכה אותה לנקות והיא הייתה עם המרשעת, ופחות אני, אתה יודע, אנחנו משפחה אוהבת בסך הכל. אבל כן, כזה מהפך כזה מאנונימית לפורסמת שעושה דברים, יש בזה איזשהו סינדרלה כזה קטן. כמו כל דוגמנית צעירה, גם היא נאלצת להתמודד עם דעות מגוונות של אנשים ועם ביקורות סביב הגיל שהחלה לדגמל. אני חושבת שאם אני יכולה לעשות את זה ואני אוהבת לעשות את זה וזה לא משהו שמחלחים אותי ואני באמת נהנית מכל פעם, אז כאילו לא רואה בזה שום בעיה, אתה יודע. אם לא הייתי אוהבת את זה, לא הייתי עושה את זה. את משלבת בין הקריירה לבית ספר? אני צריכה להשלים, אתה יודע, שולחים לי תמונות ומה שהם למדו ו... גם המורים לא שמים לי רגל, הם באמת עוזרים לי ובאמת מפרגנים ותומכים. מקצוע את הכי אוהבת? מתמטיקה נראה לי. סופי. בין העבודה ללימודים, סופי גם מצליחה למצוא קצת זמן לעצמה. אני אוהבת להיות עם חברים, לראות טלוויזיה. מה הסרט האחרון שראית וממש אהבת? היפה בחיה, איזה סרט מושלם. כן, סרט מדהים והשחקנים היו מדהימים. רואה את עצמך מתפתחת בתחומים נוספים? נראה לי שכן, כן, זה משהו שאני מאוד רוצה שאולי אני אעשה בעתיד. זה נראה לי מגניב וכיף וסרטים וסדרות, זה משהו מעניין. I got you, we can get up.